אז שלום לכולן ולכולם, שמי מרק, אני בן 40, וגם אני שמח להגיד שאני בוגר גאה של סדנה של ציפי לבנה. אז קודם כל תמיד השאלה שמתעוררת זה, מה הייתי לפני? לפני זה הייתי אדם הרבה יותר מלא ממה שאני עכשיו, הרבה מאוד יותר עייף, יותר מגיב בעצבנות, יותר עצבני, יותר מדוכדך. וכשהגעתי לסדנה של ציפי לבנה, זה היה אחרי ניסיונות רבים של דיאטות ושל סדנאות שהייתי לפני. וגם ככה הגעתי לסדנה, אמרתי, אוקיי, עוד ניסיון. לא חשבתי שזה יהיה איזשהו שינוי דרמטי. אמרתי, אני אנסה, נראה מה יהיה. והופתעתי ממש לטובה בצורה מדהימה. הופתעתי קודם כל מהגישה של ציפי, שהיא מאוד סובלנית וסבלנית, שהיא נותנת אוזן קשבת, שהיא תמיד מעודדת לשאול שאלות, תמיד מעודדת לפנות גם אחרי הסדנה, ויש גם שינוי מבחינה, גם מבחינת משקלית, גם מבחינת היקפים, אבל יש, השינוי יותר קורה בפנים, כי השיטה אומרת לשנות גם את הזהות הפנימית, וכשאתה משנה את הזהות הפנימית, זה כמו סוג של ספינה שפתאום מתחילה, שעגנה הרבה זמן במזח, וכבר ספינה שהיא כבדה וכבר היא לא זזה הרבה זמן, פתאום הספינה מתחילה לזוז. כל אחד, וכל ספינה זזה בצורה, בקצב שלה, יש ספינה שיכולה פתאום לטוס מהר, ויש ספינה שזזה יותר לאט. אז התזוזה הזאת שהסדנה נותנת, וזה משהו שהוא מדהים, ומשהו שאני יכול להגיד מניסיון, משנה חיים ומשנה את המסע לחיים, ואני בהחלט ממליץ לעשות את הסדנה, כי הסדנה הזאת היא לא רק לשמונה מפגשים וסיימנו, הסדנה הזאת היא ממשיכה איתנו, כי זה משהו שזה תהליך שהוא לא מסתיים לא אחרי שמונה מפגשים והוא לא מסתיים אחרי שנה. זה תהליך שמשהו שאנחנו מקבלים כלים שמובילים אותנו להמשך החיים. אז באמת אני מאוד ממליץ על הסדנה ואני כבר מאחל לכל מי שנרשם שהוא יזכה המון המון בהצלחה. תודה רבה.